אתה רועי? בוא בבקשה. אז אני מבינה שכבר שנה לא באת לטיפול. אני מקווה שאתה מצחצח כמו שצריך. אתה יודע לצחצח שיניים? בוא נראה מה המצב. תפתח את הפה בבקשה. לא טוב. יש לך עששת בשלוש שיניים. אתה יודע מה זה עששת? יופי. אולי צריך לעשות דקירה לשיניים הרקובות. אני צריכה שתירגע, אחרת אתה עלול להיפגע. תביאי לי כוס עם התמיסה החדשה בבקשה. אתה צריך לשטוף את הפה ולבלוע. זה קצת מר, אתה מרגיש יותר טוב? אז ככה, עקבתי לך שלוש שיניים רקובות, וליקיתי כמה שיניים מלוכלכות. אתה חוזר לכאן עוד חודשיים לביקורת, בסדר? אתה אלעד? בוא תיכנס בבקשה.